היינו בתחילתו של עוד יום עבודה מפרך. עמדתי ממש כאן, התחלתי לחפור. פתאום, בין האבנים, במרחק של כחצי מטר ממני, הבחנתי בחפץ קטן ועגול, התקרבתי, ראיתי פיסה קטנה ועגולה של חמר. הרמתי אותה בזהירות בכף היד, מיד הבחנתי שיש במרכזה אותיות בכתב העברי הקדום, ושלוש אותיות נראו ממש בבירור, שין, למד ומם. בראשית המאה השישית לפני הספירה, יהויקים מלך יהודה מנסה למרוד בממלכה הבבלית, ומביא על עצמו את תגובתו הנזעמת של נבוכדנצר מלך בבל. נבוכדנצר משתלט על ירושלים, מרוקן אותה מכל אוצרותיה, ומגלה לבבל את מלך יהודה עם כל שריו ומפקדי צבאו. לכס המלוכה ממנה נבוכדנצר אדם חלש, אחיו של יהויקים, צדקיהו. אבל גם עכשיו, למרות המכה הקשה שספגה, ירושלים לא נרגעת. נביאי שקר משוטטים ברחובות ומשכנעים את העם כי שחרור מהעול הבבלי הוא קרוב ואפשרי. מצרים השכנה מעודדת את המלך צדקיהו למרוד שוב בבבלים, ואף מבטיחה לו סיוע צבאי. היחיד שיוצא נגד הקריאות למרד הוא ירמיהו הנביא. הוא מזהיר: הביאו את צווארכם בעול מלך בבל ועבדו אותו ועמו וחיו. למה תמותו אתה ועמך בחרב, ברעב ובדבר, כאשר דיבר אדוני אל הגוי, אשר לא יעבוד את מלך בבל? צדקיהו אינו מקשיב לירמיהו, הוא נסחף בסערת הרוחות, ובלחץ הרב הוא מורד שוב בשלטון הבבלי. ב10 בטבת, שנת 588 לפני הספירה, נבוכדנצר מתייצב מול חומות ירושלים עם צבא עצום, ומטיל על העיר מצור כבד. ואז מתרחש מהפך מפתיע. חיל העזר שמצרים הבטיחה מגיע. המצור הבבלי מוסר. תושבי ירושלים צוהלים ויוצאים לרחובות. ירושלים ניצלה. רק ירמיהו נשאר קודר וזועף. הוא יודע שהישועה הזו זמנית בלבד. הנה חיל פרעה היוצא לכם לעזרה שב לארצו מצרים. ושבו הכסדים ונלחמו על העיר הזאת ולכדוה ושרפוה באש. התעקשותו של ירמיהו לנבא שחורות גם כשהסכנה חלפה מרגיזה מאוד את פקידי המלך. ברגע שירמיהו יוצא מן העיר, הם עוצרים אותו באשמת עריקה. אל הכסדים אתה נופל, הם מטיחים בו, ומשליכים אותו אל הבור. מטרים ספורים מעל ראשו של ירמיהו מבינים תושבי העיר שהשמחה על הצלת ירושלים הייתה מוקדמת מדי. הצבא הבבלי חוזר ומקיף שוב את העיר עם עשרות אלפי חיילים. כולם מבינים עכשיו שהנביא צדק. ירושלים עומדת להיחרב. שבור ומתוסכל, ירמיהו מבין שצמרת השלטון אטומה לקריאותיו, ושלא יוכל עוד למנוע את החורבן המתקרב. הדבר היחיד שנותר לו לעשות הוא להציל את חייהם של אלה שעדיין מוכנים להקשיב. מתוך הבור הוא קורא: כה אמר אדוני, היושב בעיר הזאת ימות בחרב, ברעב ובדבר, ויוצא אל הכסדים וחיה, והייתה לו נפשו לשלל וחי. שרי המלך רותחים מכעס. ביניהם זו בגידה של ממש. שריו של המלך צדקיהו, יוחל בן שלמיהו וגדליהו בן פשחור ושרים נוספים מתכנסים כאן, במקום הזה בקריית השלטון, ותובעים בנחרצות מהמלך להוציא להורג את הנביא ירמיהו. יומת נא את האיש הזה, כי על כן הוא מרפא את ידי אנשי המלחמה הנשארים בעיר הזאת ואת ידי כל העם. ירמיהו מושלך שוב לבור עמוק, אך הפעם הבור מלא בבוץ תובעני, וירמיהו שוקע בו עד צוואר. ממש ברגע האחרון, אחד מעבדי המלך מחלץ את ירמיהו מן הבור. הוא מאלתר חבל הצלה ומושך את ירמיהו אל מחוץ לבור. חייו של ירמיהו ניצלו, אך הוא יישאר כלוא בחצר המטרה, מתוסכל וכואב עד סופה של המלחמה. מאמציו האדירים לשנות את גורל עמו לא העילו, וירושלים נותרת בודדה ומוקפת אויבים עמוק עמוק בתוך הבוץ.
אחרי שהבולה נוקטה, התברר שהיא נושאת את השם יאכל בן של עמיהו, אחד משריו של המלך צדקיהו, מאותם אלה שביקשו את מותו של הנביא ירמיהו. להחזיק את הבולה הקטנה, הסנטימטר הזה ביד, לפני 2600 שנה, לפתוח את התנ"ך בירמיהו ל"ז, ירמיהו ל"ח, לראות, יאכל בן של עמיהו, בן שובי, יאכל בן של עמיהו, זה אותו אדם. אחד המקרים הבודדים שאפשר באמת להחזיק את התנ"ך פתוח, להחזיק ממצא ביד השנייה, ולראות שזה אותו אדם. זה פשוט חוויה מדהימה, מרגשת, תגלית של פעם בחיים.